אז מה כל חברים, כאן וכאן נתניה בסרטון חדש, ובסרטון של היום אני עומד לצבוע את השיער בפעם הראשונה, זאת אומרת לעשות גוונים, לצבוע את השיער פעם ראשונה, הולך להיות סרטון מטורף וניפגש עוד מעט. טוב, אז עכשיו אני בדרך, אני אראה לכם את התוצאה בסוף. טוב, שמו לי כאלה ואני יושב פה, אז נחכם לי. טוב, אז חברים, צרו לי את השיער, אני יודע שאני עם כובע, זה בכוונה, כי אני לא יודעת את התוצאה, האמת שיצא פסיכי, יצא מטורף, אני עומד להראות לכם את זה עוד מעט כשאני אגיע הביתה, ויאללה. טוב, אז הנה חזרתי הביתה, והרגע שכולכם חיכיתם לו טופים. טלאם! טוב, אולי אתם לא רואים את זה. רואים? יש לי פה גוונים, הם תראו תמונות בהמשך, וזהו, זה יצא מטורף. אני מקווה שאתם רואים את זה עכשיו לפה, לא חכו. או, עכשיו רואים את זה, תגידו בתגובות איך זה יצא. אז עוד כאן הסרטון שלנו, ויאללה ביי.